למי שלא מכיר, תסביר גגות, גגות, כיוון שאנחנו נמצאים מעל בעצם גגות של השווקים המוסלמים שעוברים כאן למטה. בעבר הקרדו, הרומי והביזנטי, כבר כאן במקום הזה, היה פיתוח לשמיים ורחב מאוד. בשלב מסוים, כשהרוסים מגיעים לכאן, השוק הזה רחב להם מדי, הם רגילים לסמטאות של קסבה, אז הם הופכים אותו לשלושה שווקים, שוק הקצבים, שוק הצופים ושוק הבשמים. זה שלושה שווקים שקיימים עד היום כאן מתחתנו. זה הגגות כאן נמצאים מלמעלה. הנקודה הזאת גם נקודת הפרדה בין ארבעת הרובעים של העיר העתיקה. הרובע היהודי שם עם הבתים החדשים בעקבות ההרס הגדול של מלחמת השחרור. הרובע הארמני, הרובע הנוצרי עם הכנסיות, והרובע המוסלמי עם האנטנות, עם הדודים השחורים. בסדר, זה מאוד מאוד בולט. היום אנחנו עכשיו פחות רואים את זה, אבל זה הרובע המוסלמי, שהוא הגדול בחלקי הרובע. כאן, על הגגות האלה, עברנו עכשיו בחצר גליציה. חצר גליציה, גם כן חצר שמוקמת כאן בתקופה של לפני, סביבות המאה ה-19, מוקמת כאן החצר הזאת על ידי יהודים מגליציה, שהיו כאן במקום הזה. נאמר רק שהיום יושבת כאן הישיבה של זילברמן, ותלמידים של זילברמן, הם ממש הרחיבו את הישיבה, ותכף אני גם אפרט, זה משהו קשור לעניין שלנו. בנוסף, היה כאן חצר שנקרא חצר עיר של זון. איפה בדיוק דבר? חצר גליציה, חצר עיר של זון, זה לא מבין, לא מבין בכלל. אבל היא הייתה מערבית יותר, כלומר יותר קרובה אלינו, זה חצר גליציה. אז אם עברנו עכשיו בחצר גליציה, אז כנראה גם עברנו בשטח האדמה של חצר הירשנזון. וחצר הירשנזון הוקמה כמובן על ידי אדם בשם מרדכי הירשנזון, שהוא ישב בצפת בהתחלה, וכבר כשהוא היה בצפת הוא הקים מוסדות תורה שנקראו סוכת שלום ומאור יעקב, ורק אחר כך הוא עובר לירושלים וקונה כאן מקום. כשהוא קונה כאן את המקום, אז רק ככה תיאור של המקום, יש לנו שכתוב בו נחלה מפוארת בתוכה ארבע דירות ולוויין, כלומר זה הול, כלומר מבוא, ובור מים וגינה גדולה לערך 25 אמות מרובעות, יסודות גדולות תחת הקרקע אשר בנקל יבנו עליהם, יוכלו לפנותם ולהעמיד דיור. כלומר יש המקום שבקלות אפשר לפנות את האדמה ולהעמיד דיורים. אני אומר לכם שכאן ישיבת זילברמן, הם פינו, היה להם חללים תת-קרקעיים מתחת האדמה, הם פינו מהם את האפר, בהתחלה בלי אישור של רשות ארכיאולוגית, אחר כך עם, עשו את המסודר, יש להם היום משהו בישיבה, שבהתחלה הייתה משהו קטן, שאם מי שעבר ראינו אותו, אז מתחת יש להם שם ממש אולמות גדולים של הישיבה, של הישיבה שם במקום הזה. זה אולי קצת קשור לתיאור פה, שבנקל אפשר לפנות ולבנות שם את הדברים. אז אותו רב מרדכי הירשנזון מקים כאן הרבה מאוד מחצרות, היה לו בדפוס, והיה לו מקום של תרבות, אבל בנושא שלנו זה ישיבות, הוא גם מקים כאן ישיבה. הוא נוסע ב-1866 לגרמניה, שם הוא פוגש אדם שאנחנו מכירים, שזה הרב גוטמאכר. זה הרב גוטמאכר, אחד ממבשרי הציונות, פוגש אותו שם ומדבר איתו על הקמת ישיבה, והרב גוטמאכר נותן לו איגרת קודש לתרומה לישיבה, ובאמת הוא מגייס כספים, מגיע לכאן לארץ ומקים את הישיבה. הישיבה נקראה בהתחלה סוכת שלום ומאור יעקב, ובאמת הם נהנו ממשכורות, מהשכרת החדרים פה. הזכירו את החדרים ומהכסף הזה יכלו להתקיים ולהתקיים. בשנת תפריש למד, כלומר 1870, הם משנים את שם הישיבה לשנות אליהו, על שמו של הרב אליהו גוטמאכר. עכשיו, בהתחלה הישיבה התחילה גם באיזה חדר חשוך, ורק אחר כך עברה לחצר הירשנזון לחדר מאוד מפואר ויפה. מה שהיה מיוחד בישיבה הזאת, זה גם כן, שהישיבה הזאת קיבלה בסלקציה, לא כל אחד מתקדם. הרב ממש מודד את התלמידים שלו להגיע להישגים רוחניים בלימוד ובעבודה, זה דבר גם כן שלא היה רגיל באותה תקופות. ובנוסף לזאת, היה לו גם כן פתיחות מדעית. פתיחות מדעית, כלומר למדו כל מיני דברים נוספים כאן בישיבה. הישיבה נסגרה ב-1836, זה סיפרה לי עכשיו ברכס לאחת המשתתפות שפרשה. היא נסגרה ב-1936 עם הרצחו של שמש הישיבה כאן. הישיבה נסגרת ועוזבים אותה. אמר, אחרי מלחמת ששת הימים גם כן תפסו את המקום ומוקמת כאן חצר גליציה וישיבת זילברמן כמו שסיפרנו עד עכשיו. נו, 1936, אז נעזב כאן המקום, ולאחר אחרי ששת הימים המקום הוקם מחדש. נאמר רק עוד דבר אחד. כשאנחנו מדברים על ישיבות בתקופה הזאת, אז יש דבר אחד שלא ציינו כיוון שזה לא התקיים כאן, וזה, נקרא לזה, הגירה של ישיבות מחוץ לארץ לארץ ישראל. הגירה של ישיבות מחוץ לארץ לארץ ישראל. ישיבה שכולנו מכירים שהגירה מחוץ לארץ לארץ ישראל היא ישיבת סלובודקה. נתחיל, נכון גם מה שאמרתם, אבל סלובודקה היא ישיבת חברון.
בסדר? שעוברת לחברון, ואחר כך, אחרי מאורות תרפ"ט, עוברת כאן לירושלים. זה נדידה של ישיבות. עוד ישיבות שאנחנו מכירים, ישיבות נוברדוק. בסדר, ישיבות נוברדוק שמגיעות לכאן לארץ. ישיבת מיר, אתה מזכיר לנו. וישיבת לום שבפתח תקווה. הישיבות האלה ככה זה איזושהי תנועה של ישיבות מחוץ לארץ. מרגישים שהארץ הולכת ומתפתחת, אפשר לבוא לכאן, להקים ישיבות, ומגיעים לכאן. כמובן שאחרי מלחמת העולם השנייה, עולם התורה עובר בחציו לכאן, וחלקו לאמריקה, ואת עולם התורה של היום אנחנו לא צריכים לספר עליו. אז זהו, זה פחות או יותר מה שראינו. אז ראינו ככה בסיור שלנו, עברנו, ראינו מה סוגי הישיבות, ראינו ככה כמה דוגמאות לישיבות, החל מישיבות מקובלים, כלל ישיבות חכמים, ישיבות תלמידים, ישיבות בעלי בתים, ישיבות פרטיות, וסיימנו כאן ברובע המוסלמי עם הישיבות שהוקמו כאן במקום הזה. יש עוד הרבה מה לספר, עוד הרבה מה לדבר. אני בטוח שהרבה אנשים כאן, תוך כדי שמעו את הדברים, היה להם מה להוסיף, אנשים ככה בדרך. אני ממש אשמח שמי ש... את המייל שלכם יש, את המייל שלי יש לכם, קיבלתם עם המייל שעמית שלח. אני אשמח שמי שיש לו מה להוסיף, לתקן ולשלוח אליי, אני ממש אשמח לקבל את זה. תודה רבה לכם על ההקשבה, זה מפליא בעיניי, כאן שאני התקשרתי לעמית. התקשרתי לעמית ביום חמישי בערב, אמרתי לו, תגיד, אתה לא מפרסם את הסיור? אני... בכל זאת, כאילו, לא אכפת שיבטל, אבל שאני אדע. אמרו לי, לא, אני בכוונה מפרסם ביום שישי כדי שיגיעו רק 150. אמרתי לו, טוב, יש לך ביטחון עצמי גבוה, זה יפה, ואני רואה שהוא לא טעה. אז באמת, תודה רבה לכם שהקדשתם מהזמן שלכם להקשיב לי, וזהו, תהנו.